יש, יש שם. שניים יש. הרד. מה אתה כותב, צחי? טוב. צחי. איזה יד, צחי. צחי. יו. יו, עכשיו מה, תכתוב אימא. את השם של אימא. אני אקח א'. א'. כן. ב'. יוד, כן. ואיזה עוד אות אתה צריך? היי. אז תזיז את זה קצת למעלה. ערד, בן כמה אתה? בן 3. בן 3? הנה, הנה, אביה. אביה. ערד, אביה וצחי. ערד, תסתכל עליי. צחי. מי גאון של אמא? מי גאון? יש לי רבע בזה. ערד. מי גאון? אני! אני! תסתכל עליי! היי, תסתכל עליי! שבבי! איפה?